ברוכים הבאים לחופשה החלומית של הקיץ, כאן בלוויניו, בפסגת הרי האלפים. צריך לראות כדי להבין. העיירה לוויניו נמצאת בפסגת הרי האלפים, סמוך לסנט מוריץ, דבוס, אוסטריה, כל האתרים בהישג אתכם. והנה מלון אינטרמונטי. במלון נמצאו חדרים מרווחים, חדרי פרימיום וחדרי משפחות. ארוחות הגורמה יוגשו לאורחים בחדר האוכל המרווח אל מול רכס שרים פסטורלי ונוף מרהיב. והדובדבן שבקצפת, לוויניו קיבלה מעמד מיוחד של דיוטי פרי, קילומטר וחצי של מאות חנויות, עיר ללא מיסים, גן עדן לשוחרי הקניות. אני מזמין אתכם לחוויה ברמה שלא הכרתם.